ברוכים הבאים לעוד פרק של פסיפיקאסט, הפודקאסט של הפסיפיק. והיום איתנו אורח חשוב ומיוחד. דן שמיר, אחד מגדולי מאמני הכדורסל בישראל, אשר מתגורר בניו זילנד ומאמן את קבוצת ניו זילנד ברייקרס. אנחנו נדבר היום על מגוון נושאים, גם שקשורים לכדורסל וגם שקשורים לפסיפיק. אבל כרגיל וקודם כל, פתיח קצר ומתחילים. אהלן דן, מה נשמע? טוב, תודה, מה שלומך? אצלי הכל מצוין, אצלך זה עכשיו לילה, נכון? אצלנו פה 10 בבוקר, אני מניח מה זה לילה עכשיו פחות או יותר? אצלך 10 בבוקר, אז אצלי 9 בערב. אז 11 שעות, יפה, זה כבר משהו מרענן לבוא להגיד למישהו ערב טוב בבוקר. קודם כל זה כבוד ענק לארח אותך, אני אוהד כדורסל מושבע כבר 20 פלוס שנה, עוד מהימים של קטש ושפר, וזה ממש לא עוד פרק רגיל עבורי. יש לנו הרבה נושאים מעניינים לדבר עליהם, אבל קודם כל הייתי שמח שתציג את עצמך לטובת המאזינים שהם יותר בקטע של טיולים ומגורים בפסיפיק, ולאו דווקא עכברי כדורסל. אוקיי, אז אני מאמן כדורסל, התחלתי לאמן בגיל די צעיר, יש לי 3 ילדים, ולפני, גדלתי בירושלים, אימנתי את כל הגילאים האפשריים במחלקות נוער, ילדים, נערים, 18, 19, והגעתי לפני בערך 20 שנה לליגות המקצועניות בארץ, התחלתי בהפועל ירושלים, אחר כך עברתי להיות עוזר מאמן, ואז התחלתי להיות מאמן ראשי, מאז עברתי כבר בכמה מועדונים בארץ, הייתי פעמיים בתפקיד של עוזר מאמן בחול, זה היה ברוסיה בשני המקרים, פעם אחת עם דיוויד בלאט ופעם אחת עם מאמן איטלקי, גדול שקוראים לו אטורי מסינה, ולפני שנה פלוס כבר, לפני עונה, זה כבר לפני שנה ו4 חודשים, עברנו כל המשפחה לאוקלנד, ניו זילנד, לאמן פה קבוצה שמשחקת בליגה האוסטרלית. נשמע כמו קריירה שכל מאמן, בכלל אני חושב, כל בן אדם היה חולם, גם לטייל בעולם וגם לעשות את מה שאתה אוהב. אולי תרחיב טיפה על הקריירה המקצועית ברחבי העולם, קצת על הקבוצות שאימנת, על השחקנים אולי שפגשת, איפה החוויות האלה תופסות אותך, שאתה מסתכל בראייה לאחור? לאמן כדורסל זה עסק מאוד דינמי, הכל מאוד מהר וגם משתנה. לאמן כדורסל זה עסק מאוד דינמי, הכל מאוד מהר וגם משתנה. קשה לי יותר מדי להיכנס לנוסטלגיות בשום הקשר. אני פעמיים עבדתי ברוסיה, כמו שאמרתי, מקום שאני אוהב, בעיקר אני זוכר את החוויות המקצועיות כמובן, עבדתי עם מאמנים גדולים, לי זאת הייתה חוויה מיוחדת, לעבוד גם עם דיוויד בלאט, גם עם מסינה. צסקה זה אחד המועדונים הגדולים כמובן באירופה, מהרבה בחינות הכי גדול. עבדתי כמובן במכבי תל אביב בתקופה מדהימה שכל מי שאוהב כדורסל לא ישכח אותה. פעמיים זכינו ביורוליג עם קבוצה מאוד מיוחדת בקנה מידה אירופאי, אז כמובן יש הרבה מזל, אנחנו לא נראה לי שאנחנו נדבר פה יותר מדי על קריירה של מאמן, אבל יש בזה לא מעט מוטיב של להיות במקום הנכון בזמן החוויות, ולצד זה חווה פיטורים וחוסר הצלחות ומשברים, והנה היום אנחנו גרים כאן בניו זילנד כבר די הרבה זמן, בלי משחקים, בלי שהעונה מתחילה, ורק חיים את החיים ככה בלי האינטנסיביות של עונה, כך שיש הרבה מאוד משתנים בעסק הזה. הרבה אנשים יגידו שאתה גם עכשיו הזכרת את העניין של המזל, שיש לך הרבה מאוד מזל שהגעת דווקא לניו זילנד, שהיא מדינה שאין עוררין על היופי שלה. איך הגעת בכלל לאמן דווקא בניו זילנד, ומה השוני ביחס למקומות אחרים שאימנת בהם? כי אני מניח שיש הרבה הבדל גם בתרבות, גם במסורת, אולי זה בא לידי ביטוי גם עם הקהל, ובטח בכל מה שקשור ליחס של בעלים, צוות מקצועי, איך זה מרגיש שם? יש הרבה הבדלים, אבל יש גם הרבה דברים דומים. כמה?
יש הרבה הבדלים, אבל יש גם הרבה דברים דומים, ואני דווקא הייתי מתחיל מהדברים הדומים, כי בסופו של דבר, אחרי איזשהו זמן שהגעתי לכאן, בכל מקום יש איזשהו תהליך של התאקלמות, אבל אחרי כמה זמן מצאנו את הדרך לעבוד ביחד, וזה על בסיס הדברים הדומים, שהמשחק נראה אותו דבר, לא משנה איפה אתה היום בעולם, הכדורסל, כמו הרבה מאוד עסקים אחרים, הופך להיות גלובלי, ויש הרבה מאוד אינטראקציה, וגם בניו זילנד יש הרבה מאוד השפעה של הכדורסל האירופאי, ואפילו בצורה, זה די מצחיק, אפילו בצורה די נרחבת, כי הכדורסל פה התפתח מאוד לפני בערך בשנים מה שתיארתי לך, שאני הייתי עוזר מאמן במכבי תל אביב, ועשינו כל מיני דברים שהשפיעו מאוד על כל אירופה, בדרך שבה שיחקנו, הרבה מאוד מהדברים האלה הובאו לפה, ואפילו באופן מדהים, בדברים שהברייקרס בנויים עליהם, התחילו בחדר מאמנים במכבי תל אביב, שישבנו וחשבנו עליהם. אז יש הרבה מאוד קווי דמיון, ובסך הכל לקחנו קצת זמן להתרגל אחד לשני, אבל השפה המשותפת הייתה שם די מההתחלה, עם כל זה שגם יש הרבה הבדלים, ואני, כשהגעתי לכאן, אז במנטליות שלי ובדרך העבודה שלי, היו לא מעט חבלי לידה קשים, גם לי וגם למי שעבדתי איתם. אני מתאר לעצמי שזה חלק מההסתגלות למקום חדש בכל מקום, זאת אומרת, נהוג לדבר על ניו זילנד ועל האזור הזה כאל מקום נורא מרוחק ומבודד, ואנחנו כל כך שונים מהם, אבל אני חושב שיש קשיי התאקלמות גם נהוג לדבר על ניו זילנד ועל האזור הזה כאל מקום נורא מרוחק ומבודד, ואנחנו כל כך שונים מהם, אבל אני חושב שיש קשיי התאקלמות גם למאמן יווני שבא לאמן בישראל, וזה קורה עכשיו לא מעט. לוקח זמן ללמוד לעבוד אחד עם השני. הליגה האוסטרלית, אני קצת לא אוהב שקוראים לזה הליגה האוסטרלית, כי אנחנו חלק חשוב מהליגה, ואנחנו קבוצה מניו זילנד, אבל זאת ליגה שהיא בסופו של דבר ממוקמת באוסטרליה, עם 9 קבוצות, 8 מהן מאוסטרליה, זאת ליגה שמאוד התקדמה בשנים האחרונות. כשאני אומר התקדמה, זה אומר שחקנים יותר טובים שמגיעים לכאן, כסף יותר גדול שמרוויחים כאן, והרבה מאוד תשומת לב ששמים על הליגה הזאת בכל העולם, ולכן גם אני לאט לאט התחלתי לשים לב לליגה הזאת. תמיד היינו רואים את המשחקים של הליגה האוסטרלית לקראת סוף הליגה פה, שתמיד נגמרת קצת יותר מוקדם, ובאופו כדורסל הרבה יותר טוב, ליגה הרבה יותר חזקה, התחלנו לתת ככה רספקט, ולראות, והיום זה כבר, שוב, בלי יותר מדי לעשות השוואות, כי זה לא דבר נכון, אני חושב שאני יכול להביא לפה, מהחוויה שלי מביא לפה, יש לי פחות זרים בקבוצה, עכשיו יש 2 זרים בליגה פה, אבל שנה שעברה היו 3, והשני זרים שאני מביא לכאן, זה זרים שהייתי מתקשה להביא אותם להפועל חולון, הקבוצה הקודמת שבה אימנתי. כי זה מקום אטרקטיבי, וגם הכסף די טוב, וזאת ליגה קצרה, וזה, בוא נגיד, אני באופן אישי, יותר קל לי להביא שחקנים לכאן, מאשר להביא לחולון, ואני חושב שזה מעיד על הליגה. אמרת שיש את הקבוצה הניו זילנדית, את ניו זילנד ברייקרס, קבוצה שלך, ועוד 8 קבוצות אוסטרליות. איך עובדת הליגה האוסטרלית בכלל? יש הרבה אנשים ששואלים אותי, האם אפשר לפעמים להעביר את הרכב מאוסטרליה לניו זילנד. אז אני מסביר להם, אתם יכולים, רק זה ייקח כמה שבועות, כי יש פה 4 שעות טיסה. אז איך זה עובד עם הטיסות, ואיך זה עובד עם לוח הזמנים? זה יותר מזכיר אולי את היורוליג, או אפילו את ה-NBA מבחינת הרואוד טריפס האלה שאתם עושים ברחבי אוסטרליה. ואני מניח שגם יש קבוצות שהן לאו דווקא סידני מלבורן, הן אפילו יותר רחוקות, אז גם זמני הטיסה מתארחים. איפה, כאילו, יש לך זמן בכלל למשפחה? יש לך זמן לשבת ולראות סרט? בזמן העונה פה יותר קצרה מבאירופה, קודם כל, אז זה במצב נורמלי, נעזוב עכשיו את הסיטואציה הנוכחית שהיא די לא ברורה עדיין, אבל באופן עקרוני זאת ליגה יותר קצרה, מתחילתה ועד סופה היא נגמרת בערך בחצי שנה, זה מהמשחק הראשון עד הגמר, ובליגות בישראל
בכלל באירופה, העונה היא 9-10 חודשים, אז זאת ליגה הרבה יותר קצרה מבחינת הזמן הכולל שלה, אבל מבחינת המאפיינים זה נכון, היא יותר דומה לליגה אירופאית מאשר לליגה מקומית. זה ההבדל המרכזי בחלק הזה שבעולם, הוא רחוק מכל דבר אחר, ויש לזה הרבה מאוד השפעה על כל מה שאתה עושה. ניו זילנד מדינה גדולה, למי שלא יודע, היא בערך פי 10 מהגודל של ישראל, בשטח שלה, אם אני לא טועה, כי אני מקווה שאני מדייק בנתונים. אתה לא רחוק מזה. זאת מדינה גדולה מאוד, יש קבוצת כדורסל אחת מקצוענית. אוסטרליה מדינה עוד כמובן הרבה יותר גדולה, אם אני לא טועה שוב, בלי לפספס בנתונים, משהו כמו 60 מיליון תושבים, משהו כזה, אם אני צודק. 25 מיליון, אבל זה לא משנה כל כך, היא ענקית. אוקיי, אבל אז מדינת ענק ומפוזרת, ויש בה 8 קבוצות מקצועניות. בישראל הקטנה או בכל אירופה, וכמובן שמשחקות אחת נגד השנייה. אז פה יש הרבה פחות קבוצות על שטח הרבה יותר גדול, וזה אומר שהלוגיסטיקה היא לוגיסטיקה כמו של ליגה אירופאית. כל משחק זה טיסה ליומיים 3, וגם בתוך אוסטרליה, אמנם זה טיסות מקומיות, ויש הבדל גדול בין טיסה בתוך אוסטרליה לבין טיסה מניו זילנד לאוסטרליה עם מבחינה לוגיסטית, אבל גם באוסטרליה קבוצות, כל משחק, זה לא כמו, בישראל יש את אילת, שנוסעים פעם בשנה או פעם בשנה לשחק, וזו טיסה מאוד קלה. טיסה בין לפרת' או לקרנס, או אפילו אדלייד, זה טיסות משמעותיות גם בתוך אוסטרליה, אז הטראבל הוא משמעותי וצריך לתכנן אותו כמו שצריך, כמו שמתכננים לשחק כשמשחקים ביורוליג או ביורוקאפ או בצ'מפיונס ליג, בדיוק אותו דבר. נשמח אם תוכל טיפה להרחיב על הקבוצה, שוב לא ניכנס עכשיו בדיוק מטרות לכל רבעון או דברים כאלה, אבל אולי טיפה תסביר למאזינים שלנו, מה בעצם המשמעות של קבוצה אחת בניו זילנד? אני לא יודע אם אפשר להגדיר אותה כקבוצה של המדינה, כמו שפעם היו נוהגים להגדיר פה את מכבי, אבל בכל זאת זה רק קבוצה אחת, ויש בה איזשהו אלמנט של ייצוג. איך זה עובד מבחינת, גם אתה כמאמן זר שמגיע מבחינת הכימיה, ומבחינת אולי שחקנים מובילים שעברו בקבוצה בזמן שאתה נמצא בה, יש אפילו, אם אני לא טועה, זה פרוספקט NBA מאוד מוכח כזה שעכשיו הולך להיבחר? כן, אז יש לנו, כמו שאמרתי, כרגע 2 שחקנים, מה שנקרא זרים, בכדורסל האירופאי, מיובאים קוראים לזה ביתר העולם, import players, אז יש לנו 2 אלה, ואוסטרלים וניו זילנדים יכולים לשחק בליגה הזאת על תקן מקומיים, זאת אומרת, לצורך העניין אנחנו יכולים לשחק עם 8 אוסטרלים, ו2 לא אוסטרלים או ניו זילנדים, או אמריקאים לצורך העניין. אנחנו מבוססים על שלד מקומי, ניו זילנד זה מקום עם מאפיינים של מקום קטן, יש פה כמו אז אמרנו, מבחינת השטח מדינה מאוד גדולה, אבל מבחינת האוכלוסייה 5 מיליון תושבים, שזה חצי מישראל בערך, וזה אומר שהמנטליות היא של מנטליות של מקום קטן, והכדורסל זה מין מקום קטן ומבודד, ויש לזה מאפיינים, אנשי הכדורסל כולם מכירים אחד את השני, אין הרבה, השחקנים שיחקו אחד עם השני בנערים, בנבחרת הקדטים, והם מבלים המון שנים ביחד, הם מעבירים את כל החיים אחד עם השני, ויש קבוצה אחת, שאם אתה מגיע אליה, אז הקפטן שלנו, תום אברקומבי, שהוא שחקן ממש טוב, כל החיים אחד עם השני, ויש קבוצה אחת, שאם אתה מגיע אליה, אז הקפטן שלנו, תום אברקומבי, שהוא שחקן ממש טוב, הוא משחק, אם אני לא טועה, עונה 12 בברייקרס, יש כמובן שחקנים שעברו לכל מיני מקומות אחרים, ניסו ללכת לאירופה, יש כל מיני שחקנים שעברו בכל מיני מקומות, אבל אתה יכול לתאר לעצמך, זה מקום של אנשים שמעבירים הרבה זמן אחד עם השני, כשהם משחקים בנבחרת, אז כל מפגש כזה של נבחרות, אני האמנתי בנבחרת ישראל בכמה הזדמנויות, אז כשעושים איזשהו סוף שבוע של משחקים באירופה, אז זה נחשב לשחקנים איזשהו עול, נוסעים לטיסה, לאיזה 2 משחקים ביוון. ופה כדי לשחק משחקי הכנה לקראת איזשהו טורניר,
אליפות עולם, או אולימפיאדה, או מה שזה לא יהיה, אז אי אפשר, אין פה נגד מי לשחק בנבחרת, אז הנבחרת עושה מסעות ליפן, והם יכולים להעביר 5 שבועות אחד עם השני, השחקנים בנבחרת, הם יכולים להעביר כזה דבר, ואני כשהגעתי לכאן, זה בדיוק היה המצב, אמרתי להם, מההיכרות שלי עם הכדורסל האירופאי, זה לא יכול לקרות שהם מבלים כל כך הרבה זמן אחד משני, אבל פה הם רגילים ויש לזה הרבה מאפיינים, זה מין חברה מאוד סגורה, זאת הקבוצה, צריך להיכנס, להיקלט, הם מאוד אוהבים אחד את השני, גם מאוד מגינים אחד על השני, ובצדק, ויש איזה מין תהליך שאתה צריך לעבור עם זה, שזה שונה מה שאני מכיר, מהכדורסל האירופאי, שהכל נורא זמני. היום אתה פה, מחר אתה לא שם, 2 הפסדים ואתה הולך, שחקן לא טוב חותכים אותו, כל הדברים האלה לא קיימים כאן, וזה יפה לראות. איפה היית ממקם את הכדורסל, תקן אותי אם אני טועה, אבל הוא לא הספורט המוביל בניו זילנד, מן הסתם שזאת מדינה שהיא באה מחבר העמים הבריטי, אז יש לנו כל מיני ענפים כמו רוגבי וכמו קריקט, אפילו אני אציין כל מיני דברים שנראים לנו זניחים, אבל יכול להיות שבניו זילנד הם הרבה יותר מיינסטרימים, כמו רכיבה על סוסים, או גלישה, או דברים כאלו שלנו זה כאילו, זה בדרך כלל ענפי ספורט שמתוקצבים ב-20,000 שקל, וזה לא מעניין אף אחד במילים ככה קצת בוטות, אבל נראה לי שהכדורסל בניו זילנד, זה שהוא עכשיו בהתפתחות, הוא שם אותו בערך בסקאלה כזאת, שהוא עדיין הרבה מאחורי הענפים המסורתיים יותר. זה מורגש, זה משהו שאתה מרגיש ברמת ההתעניינות, התקציב, הבאז סביב זה, כאילו אם עכשיו, סתם דוגמה, אתם משחקים נגד קיינס או משהו כזה, אז יכול להיות עכשיו מצב לא יודע מה, שאתם אולי בעמוד 12 בעיתון, עם איזו ידיעה קטנה שולית, או שזה משהו שהוא קצת יותר משמעותי? אז קודם כל המשחקים שלנו, יש לנו עולם מאוד יפה, עם 9,000 מקומות, כל הליגה הזאת זה אולמות ברמה מאוד גבוהה, העולם של סידני ומלבורן ופרת', זה אולמות ברמת יורוליג, וגם העולם שלנו הוא ארנה מאוד יפה במרכז העיר, והוא תמיד מלא. אז מבחינת התחושה, אתה מרגיש שאתה בקבוצה שיש בה הרבה מאוד עניין. כמובן שהספורט המוביל פה זה רוגבי, וקבוצת הספורט המייצגת את המדינה זה ה-All Blacks, הנבחרת הרוגבי. זה באמת מדהים, וזה ספורט מעניין, וכיף להיכנס, אני לא הכרתי אותו כל כך טוב, זה כיף להיכנס לתוך תרבות כזאת. לפני 3 שבועות היה פה משחק של ה-All Blacks נגד אוסטרליה, הייתי בו, זה באמת, זה חוויה, אני חייב להגיד, הייתי גם באימון של ה-All Blacks, במסגרת העבודה נוצר קשר, ולפני שנה הייתה אליפות העולם, אם אני לא טועה, ולפני אחד המשחקים הלכתי לאימון, ופגשתי את האנשים שם, וזה באמת, יש הרבה מה לראות. צד שני, המשחק היה באידן פארק, זה מין הוומבלי של ה-All Blacks, היה כמעט מלא, כמעט 50,000 איש, זה די מדהים בתקופת קורונה, אבל לא הייתה אווירה כמו באואקה, שזה העולם של פנתנייקוס ביוון, לא הייתה אווירה כמו ביד אליהו במשחק של מכבי. הקהל זו מין תרבות אחרת, מאוד תרבותי, אפשר כמובן להביא ילדים, אין כללות, אין מוחאים כפיים לאוסטרליה כשהם עולים לדשא, וזאת ניו זילנד, זו מין מדינה מאוד, וזה משפיע גם על הספורט, זאת אומרת, אם אתה מצפה לראות איזשהו טירוף חושים מוחלט, אז לא תראה אותו. במשחקים שלנו הייתה אווירה מאוד טובה, כמו האווירה שאתה מכיר, רעש וקהל מעורב וכן הלאה, אבל תיקח את זה לטוב או לרע, יש אנשים שיקנאו בי, שכשמפסידים, אז הקהל לא עומד וצועק ושורק בוז, זה לא קורה. מצד שני, שיחקנו, ציינת שבקבוצה שלי היה שחקן שהוא פרוספקט NBA בשם אר.ג'יי המפטון, שעומד להיבחר, והיה סביבו די הרבה עניין, ובקבוצה אחרת בליגה שיחק עוד שחקן כזה, למלו בול, שהוא אמור להיבחר, יכול להיות במקום הראשון בדראפט, והוא גם כן בחור שמייצר הרבה עניין,
וכשאנחנו שיחקנו נגד אילווארה, הקבוצה של המלו בול אצלנו בספארק ארנה, אז הקהל מחא כפיים למלו בול, כל פעם שהוא עשה איזשהו משהו. ואני עסוק בלנצח את המשחק, אבל הקהל היה עסוק למלו בול נגד ארג'י המפטון, ולא היה את הטירוף הזה של מה שאני מכיר כיריבות ספורטיבית. אז זה קצת שונה, לי באופן אישי אני חייב להגיד, זה נחמד לראות, זה כיף להיות במקום אחר, מבחינה תרבותית, אבל אצלי ברגע שזה מגיע לעבודה, כמו שפתחתי בהתחלה, זה מגיע לדברים הדומים, וזה די אותו דבר. אני באותו לחץ במשחקים, ואני עושה את העבודה שלי אותו דבר באימונים, ולכן אולי גם היו חיכוכים בהתחלה, כי אני לא קל לי לקבל דברים שאני חושב שהם צריכים להיות קצת אחרת, ואני ישר מאיר, ובוא נגיד שבמנטליות פה זה קצת אחרת, אתה צריך להיות יותר מכיל, ובדרך שאתה מאיר אתה צריך להיות יותר עדין, ואני לא עשיתי את זה, אבל השחקנים ואני בסך הכל מצאנו שפה משותפת מאוד מהר, ומבחינתי החיים המקצועיים די אותו דבר כמו בכל מקום אחר. אתה חושב שאנחנו נראה איזה שחקן ישראלי או מאמן נוסף שיגיע ויאמן, ישחק במחוזות האלו, או שלשחקן הישראלי יותר נוח להישאר בישראל או לצאת לאירופה אם הוא נכנס לתודעה, וכמובן אני לא מדבר על כספי ועל דני אבדיה וגל מקל, שהגיעו רחוק מספיק כדי שנראה אותם גם בשעות לא סטנדרטיות. אין שום מניעה שיגיעו עוד גם שחקנים וגם מאמנים, גם שחקנים יכולים להיות כאן, כמובן על תקן של זרים, אבל יש פה עוד, דרך אגב, במסגרת כל מיני דברים מעניינים שהליגה הזאת עושה, השחקנים האלה, למלו בול וארג'י המפטון ועוד כמה, משהו שנקרא Next Star, אז כל קבוצה יכולה להחתים איזשהו מספר של זרים, אלה בדרך כלל שחקנים שמחזקים את הקבוצה. ומחתימים שחקנים טובים, עם עבר ב-NBA או ניסיון אירופאי, ובדרך כלל בגיל קצת יותר מאוחר, אבל בדרך כלל לא מחתימים שחקנים מאוד צעירים, בליגה הזאת מאפשרים להחתים עוד שחקן, שהוא מיועד להיבחר בסיבוב הראשון בדראפט הבא של ה-NBA, וככה הגיעו לכאן למלו בול וארג'י המפטון, בעצם כשחקנים שהם אקסטרה, לתוספת לקבוצה, ועל תקן כזה, על אחת כמה וכמה יכולים להיות שחקנים. אני אפילו דרך אגב השתעשעתי ברעיון של להביא לכאן שחקן כמו ים מדר, שמשחק בהפועל תל אביב, לא תמיד זה מתאפשר ומסתדר ומתאים לכולם, אבל אין שום מניעה שיגיעו לכאן שחקנים ישראלים, חד וחלק, ובטח מאמנים. בכל מקרה נאחל לים בהצלחה, זה הכי חשוב, הצלחה של שחקן ישראלי זה תמיד טוב לכולם. בוא נעזוב רגע את עניין הכדורסל, אולי נחזור לזה, אבל מעניין אותי לדעת איך לך מרגיש בניו זילנד, ובוא נדבר יותר על החיים האישיים, מבחינת המעבר וההתאקלמות עם המשפחה, אחר כך אולי נמשיך גם לגבי אולי פתאום אתה מוצא יותר זמן עם המשפחה וזמן לטייל, אבל איך עברה לכם התחושה הזאת וכל המעבר הזה למקום שהוא באמת אי אפשר רגע לקפוץ לסופש הביתה, ויש איזושהי התחזקות של התא המשפחתי הגרעיני, אבל כן קיים איזשהו ריחוק משאר האנשים שאתם מכירים ורגילים אליהם. מי שיש לו הזדמנות, זאת פשוט מתנה שקיבלנו להיות פה, וברגע שהתחילה איזושהי קומוניקציה עם הקבוצה פה, זה תפס אותה, ופעם אחת זה היה כשהיה לי ילד אחד, והוא היה קטן, אבל זה לא היה כל כך קל להיות איתו במוסקבה, ובפעם השנייה זה בכלל היה קשה, כי כבר היו לי 3 ילדים, והם נשארו בארץ, כי זה היה בלתי אפשרי שהם יעברו יחד איתי למוסקבה, ובתוך ישראל עברנו בין הרצליה לרעננה, לאילת, לירושלים וכן הלאה, אז זה תפס אותנו במקום שכבר לא רצינו לזוז, היינו במקום שחשבנו שנהיה בו די הרבה זמן, כולנו היינו ממוקמים, לילדים היו את המסגרות שלהם ואת החברים שלהם, ואמרנו אנחנו כבר לא זזים, אבל כשהתחילה התקשורת עם הניו זילנד ברייקרס, אז אמרנו אוקיי, זאת כמובן הזדמנות לעשות מה שזה הרבה מזל להיות במקום מיוחד כזה,
וכמובן, בלי להיות יותר מדי, אני לא אוהב שאנשים מספרים כמה נהדר במקום שבו הם נמצאים, וזה הרבה מזל להיות במקום מיוחד כזה, וכמובן, בלי להיות יותר מדי, אני לא אוהב שאנשים מספרים כמה נהדר במקום שבו הם נמצאים, עפים על עצמם, אבל זו באמת מתנה שקיבלנו להיות בכזה מקום, ואם יש הזדמנות למישהו לבוא לטייל, לראות את הצד הזה של העולם, אני לא הייתי מגיע לכאן סביר להניח בלי עבודה, כי אני לא מהטיילנים הגדולים כמוך שלוקח והולך לראות את העולם, וזה מקום מדהים מכל הבחינות, ומהרגע הראשון הקליטה פה הייתה קלה, כי אנשים היו נורא נחמדים, ואנחנו ציפינו לפחות שיהיה קושי לילדים בבית ספר, כי הם מגיעים בלי שפה. יונתן, הבן הגדול שלי, דיבר אנגלית, אבל מאיה, הבת האמצעית, הוא היה בן 13 כשהגענו לכאן, מאיה הייתה בת 10, ועם אנגלית מאוד בסיסית, ויעל, הבת הקטנה, קל. מהיום הראשון, מהיום הראשון בבית ספר, אנשים פה מאוד נחמדים, האווירה מאוד מכילה, אנשים מקבלים אותך, לפחות התרבות היא כזאת, מקבלים אותך כמו שאתה, גם אנשים שונים, בסביבה שבה אנחנו חיים יש לא מעט זרים, הרבה מאסיה, וכולם נקלטים מאוד בקלות. יש תרבות פנאי מאוד מפותחת, וויקנדים, אנשים מטיילים. כשאני באתי לכאן היה לי אחד הדברים שהיה לי, אחד העימותים הראשונים שהיו לי, זה שאני רגיל שקבוצה מתאמנת פעמיים ביום, גם בבוקר וגם בערב, ולפחות כמה פעמים בשבוע. ופה הברייקרס היו רגילים להתאמן ב-10 בבוקר, אני הייתי צריך לשנות את זה, אני אומר בסוגריים, אבל היו רגילים להתאמן ב-10 בבוקר, וב-12, 12 וחצי כולם הולכים הביתה, ואחר הצהריים פנוי. אז ביום, אמנם בשעת צהריים יותר, ושחקנים היו קצת יותר שעות במגרש, אבל יש הרבה זמן פנוי למשפחה ולחיות את החיים, וזה משהו מאוד ניו זילנדי, שהוא ככה בתרבות. אז כמובן שאתה עושה הרבה יותר דברים עם המשפחה, ומנצל את ההזדמנות לטייל בכל רגע פנוי, וכל מקום שאתה נמצא בו, יש פה אין ספור, אתה יודע את זה, אבל אני אגיד את זה למי שלא מכיר, אתה צריך להיכנס לאוטו, לנסוע רבע שעה בכל כיוון, אתה מגיע למקומות מדהימים שכיף לראות, וככה אנחנו חיים, ואז נגמרה העונה, הגיעה הקורונה, ומאז אנחנו בכלל בסוג של חופש, כי אין לנו משחקים ואין לנו טיסות, ואנחנו פשוט חיים את החיים כאן, וזה נהדר למשפחה, לי כבר מתחיל להיות חסר, להתכונן למשחקים ולהיות בעשייה של מה שאנחנו את החיים כאן, וזה נהדר למשפחה, לי כבר מתחיל להיות חסר, להתכונן למשחקים ולהיות בעשייה של מה שאנחנו עושים, לבנות קבוצה ולפתור בעיות ולעשות את מה שאנחנו רגילים לעשות, אבל בכל הפן של איך שאנחנו חיים, זאת פשוט מתנה וכיף גדול. נגיד, אגב, מה שאתה התייחסת, זה באמת משהו שאני אישית מאוד שם עליו דגש, שהחיים לא מושלמים, כלומר, גם הטיולים הם לא מושלמים. זה נכון שהיום עם התרבות האינסטנט של אינסטגרם ושל פייסבוק ושל כל האפליקציות האלו, שהכל נראה מושלם ונוצץ ופילטרים, אז אני אומר את הדברים לצד שלישי, אבל דן אומר פה דברים מאוד מאוד חשובים, גם מי שמטייל בניו זילנד וגם מי שעובד בניו זילנד וחי בניו זילנד, זה לא שהוא כל יום רץ בבוקר עם דובוני אכפת לי וחיים ורודים כל היום 24/7. זה נכון שניו זילנד יש גם את הדאגות של היום יום ויש להם גם את הבעיות לא עלינו, ככה שאומנם המציאות היא טובה, אבל כל דבר צריך לקחת אינדיבידואלית ולקחת בחשבון ובערבון מוגבל, כי זה גם סיטואציה הרבה פעמים, וזה מצב משפחתי וכו'. דן, יש לכם אולי לך, איזשהו ספוט כבר פייבוריט כזה באזור של אוקלנד? יצא גם, אגב, לטייל מחוץ לאוקלנד, באי הדרומי למשל, או באזור וולינגטון? היינו אמורים לעשות, שהגענו לכאן, אז מהרגע הראשון שהגענו, אז אנחנו ממוקמים במה שנקרא נורת' שור, שזה קצת מצפון לאוקלנד, למרכז העיר אוקלנד. אוקלנד עצמה היא עיר כמו כל עיר גדולה,
זאת העיר הכי גדולה בניו זילנד, אבל זה מין מטרופולין, לא הייתי משווה אותו לניו יורק, וגם לא לתל אביב, וגם לא לברלין, ולא לברצלונה ומדריד. זאת עיר נחמדה, זה עמד להיות ליד העיר, אבל זה לא ניו זילנד באמת. זאת אומרת, ברגע שאתה מגיע לכאן, זה קשה קצת להבין את זה, שהנדלן במרכז העיר, אני לא חושב שהוא מאוד יקר במרכז העיר עצמה. זאת אומרת, אתה חושב שלגור במרכז העיר, אתה משווה את זה לחיות ב-Fifth Avenue, זה לא המצב. כשאני אומר הנדל"ן זה לא כל כך משנה המחיר, זה העניין של איפה אנשים רוצים לגור, שהם רוצים לגור בבית שלהם באזור הים, עכשיו כמעט כל מקום פה זה אזור הים, אנחנו ממוקמים בפרברים, ומיד כשהגענו, להגיד לך את האמת שאני לא שולט בכל פארק שהיינו בו, אשתי סער היא המתכננת, הדקדקנית של המשפחה, כמו בכל משפחה נורמלית. היא המוח. כן, אבל אנחנו מאוד אקטיביים, אנחנו מהנקודה שבה אנחנו נמצאים, היינו בהרבה מאוד מקומות בסביבה, הטיולים הגדולים שלנו, קודם כל אמורים לעשות בסוף העונה מין טיול קרוון גדול, באי הדרומי, זה התבטל, כי זה היה אמור, היינו אמורים לעשות את זה קצת עם משפחה, ובכל מקרה זה התבטל כי נכנסנו פה לסגר, נקווה שנעשה את זה בסוף העונה הבאה, או מתישהו, זה איזשהו חלום שלנו, עשינו שבוע אחד, הלימודים כאן, הצד הזה של העולם הוא כמובן הפוך, אז הקיץ בחורף והחורף בקיץ, והלימודים כאן בבתי הספר הם 4 terms של 10 שבועות כל אחד, זה לא כמו בארץ, אז יש 4 terms של 10 שבועות, שבין כל אחד יש שבועיים חופש, וחופש גדול באזור דצמבר, שזה 6 שבועות. וזה הקיץ, זה בזמן הקיץ. אנחנו משחקים בזמן הזה, זאת אומרת, זה לא כל כך רלוונטי מבחינתנו לעשות כל מיני דברים, אבל באחד הטרמים, באחד מהשבועיים חופש האלה, נסענו לקווינסטאון, זה היה כבר אחרי הלוקדאון, נסענו לקווינסטאון, היינו שם, היה מאוד נחמד, עיר תיירותית, בטח היית, עשינו כמה דברים נחמדים, אני באופן אישי, זה אני לא בן אדם של טרקים נורא ארוכים, זאת אומרת, טיולים נורא ארוכים, יש לי איזה רצון דווקא לעשות את זה פה, ללכת לאיזה חודשיים של לטייל, לא יודע אם תהיה לנו הזדמנות או לא, אני הכי אוהב לטייל מהנקודה שבה אתה גר, זה הכיף האישי שלי, אפילו לנסוע למלונות, או לנסוע לכל מיני אתרי נופש למיניהם, זה מבחינתי עדיין איזושהי אנרגיה, האריזות, המלונות, אני פחות אוהב את זה, הכי כיף לי לנסוע מהמקום שבו אני נמצא, גם אם זה אומר עוד יום, עוד יומיים, ולחזור הביתה, זה היה הקטע שלי. אז היינו באזור של רוטורוע וטאופו, והיינו קצת בקורמנדל, עוד ממש איך שהגענו, ומהנקודה שבה והיינו בנייפייר פעם אחת, שעל הדרך עצרנו בכל מיני מקומות, ומאיפה שאנחנו נמצאים היינו בממש המון מקומות, הייתי אומר כמה מקומות שאנחנו אוהבים יותר, אבל אני חייב להגיד שצריך לבוא לפה, ולי זה לא כל כך משנה, אני לא מאלה שצריכים לעשות צ'ק, קראתי בספר שלך, התחלתי לקרוא אותו, אז אני קפצתי שאתה הייתה לך רשימה של אתרים שאתה חייב לעבור בהם ולהגיד הייתי בהם, לי זה פחות, אני פחות ככה, אני חושב שפחות או יותר כשאתה מבין את היופי ואת האווירה, ואתה רואה את הירוק והאוקיינוס והכבשים, אז זה פחות או יותר, אני לא אגיד אותו דבר, זה יישמע לא טוב, אבל זה זוס והכבשים, אז זה פחות או יותר, אני לא אגיד אותו דבר, זה יישמע לא טוב, אבל זה כיף לראות את זה כל פעם מחדש, אבל זה פחות משנה איפה, אוקיי? לי באופן אישי. זה לא נמאס, ואנחנו יכולים לעשות את זה, מבחינתי אנחנו, כשמגיע הוויקנד, ואני אומר, יאללה, בואו נלך, מבחינתי לחזור לאותו מקום עוד פעם ועוד פעם, זה דברים שאני חווה אותם בפעם הראשונה בחיים. אולי זה הזמן לקנות חווה באזור קווינסטון ווואנקה, וכל פעם לצאת מהבית לכל המסלולים. הפרק הקודם שלנו היה על בחור שגר שם, והוא אומר, אני 9 שנים שם, ועוד לא הספקתי לעשות חצי ממה שיש פה, אז יש לאן לשאוף. אני באמת, אני בן אדם כזה, שאין לי יותר מדי אספירציות על אני חייב להספיק לעשות גם את זה וגם את זה וגם את זה, אני לא חושב, אני באופן אישי מרגיש שכשאני עושה, הסיבה שאני נהנה לעשות מהבית את הגיחות,
שמהזיכרון שלי, כשאתה צריך לעשות הכל ברצף, החושים מתקהים באיזשהו שלב, בטח גם כשאתה שוכח את המקומות שהיית בהם המדהימים, אתה שוכח, זה הכל מתערבב אחד עם השני, זה מבחינתי כמו להיות באיזושהי עיר ולעבור את כל המוזיאונים, מתישהו אתה עובר ליד יצירות מטורפות ואתה ככה מדפדף אותם, ראיתי, יש הרבה יותר נחת, כמובן שאתה לא יכול לגור בכל המקומות ואתה לא יכול לטייל, ויש הרבה יותר נחת לטייל במינון יותר נמוך, ואני הרבה יותר נהנה מזה, אבל מי שיש לו הזדמנות לבוא לפה ולראות, כמובן שאתה ישר חוטף כזה וואו, כשהגענו לכאן, עברנו את היום הראשון, ובערב פשוט הלכנו לים, אוקיי? אנחנו גרים מאוד קרוב לים, ואני זוכר את ההרגשה של להיות במקום הזה פעם ראשונה, ולראות את השקיעה ואת הקשתות כשיורד גשם, וכל שנייה הוצאנו את המצלמות וצילמנו, ושלחנו תמונות לכל העולם, וכל שנייה הוצאנו את המצלמות וצילמנו, ושלחנו תמונות לכל העולם, תראו איפה אנחנו נמצאים, כי זה מין מקום כזה שאיפה שאתה לא זורק אבן, זה מאוד מאוד יפה. הצלחת לתאר את זה בצורה מדויקת, אגב, בלי לעשות ספוילרים, בלי שאני אעשה ספוילרים לספר שלי, באמת בהתחלה, גיבור העלילה, כל הסיפור שלו זה שהוא עושה את הצ'קליסט הזה, אבל בהמשך הוא מבין שאין לזה סוף, ולכן הוא באמת צריך ליהנות מכל המקומות, ולא להתבאס על מקומות שהוא לא היה בהם, וזה מסר מאוד חשוב, כי שוב, יצאנו לדבר על זה בפרקים קודמים פשוט, שאנשים מגיעים לתקופת זמן של נגיד חודש, חודשיים, אפילו קצת יותר, 3 חודשים, אבל מבחינתם זה once in a lifetime. ואז הם באים עם הרשימות האלה, ופשוט מתחילים לסמן וי על כל דבר. ואז נהיה מצב שאחרי חודשיים הם נהיים אדישים לנוף, שזה בדיוק אחד לאחד כמו שאתה מתאר את זה, והרבה פעמים חשובה, ואני ממש שמח לשמוע אתה יודע, יש אנשים שלפעמים הם כל החיים גרים בעיר, או שלא יוצא להם מאלה ואחת סיבות, וזה יפה שאפשר לשלב את זה עם העבודה שלך, שהיא מאוד שוחקת ולוחצת, אני מניח. לא יצא לי לאמן, יותר לשחק, אבל אני יכול לתאר לעצמי כמה שעות המאמן מעביר גם לפני ואחרי האימון, ככה שאם אתה גם מוצא את הזמן לטייל, אז כנראה שאתה מנהל אותו טוב את הזמן. שאיפות להמשך הקריירה יש, או שאתה באמת בונה על איזה חווה ולהישאר שם גם 20 שנה אחרי שאתה מסיים לעבוד? אני חושב שאמרתי לך את זה באיזשהו הקשר אחר, אני לא מסתכל, אני חושב שזה חסר משמעות להסתכל יותר מדי רחוק, יש לי פה עוד 2 עונות. המצב כרגע הוא כל כך נזיל, שבאמת אין לי מה להסתכל, לאף אחד מאיתנו אין מה להסתכל מעבר לזה. אגב, זאת שאלה להסתכל יותר מדי רחוק, יש לי פה עוד 2 עונות. המצב כרגע הוא כל כך נזיל, שבאמת אין לי מה להסתכל, לאף אחד מאיתנו אין מה להסתכל מעבר לזה. אגב, זאת שאלה של פנו אליי אתמול, ששמעו שאני הולך להקליט איתך את הפרק, פנו אליי מהפועל חולון וכל מיני אוהדים, ושאלו מתי הוא חוזר לפועל חולון. אז מכאן גם מגיעה השאלה, כאילו, האם יש תוכניות לחזור לישראל, או שמבחינתך השקט הזה והרוגע הזה, או שהאתגר המקצועי פה הוא מבחינתך הדבר הראשון שאתה מסתכל עליו בכל קבוצה שאתה מגיע? קודם כל אני אשמח לאמן פה, ואני שמח לאמן פה עכשיו, אני אשמח להמשיך לאמן פה, כי ברגע שהעולם יחזור למצב קצת נורמלי, אז הליגה פה היא באמת מאוד טובה. אני מאוד נהנה בפן המקצועי. זה מאוד מאתגר בשבילי להצליח פה. ליגה קשה, מתקדמת, הרבה תחרות, אפילו יותר קשה מליגה אירופאית ממוצעת, כי פה באמת כל 9 קבוצות טובות. יש רק 9, יש הרבה אוסטרלים טובים, הייתה שנה שעברה קבוצה מאוד חלשה, הם היו חלשים בהגדרה, אילווארה של המלו בול, נפצע להם שחקן בתחילת השנה, אבל גם הם קצת החליטו שזה הכיוון שלהם, הם הולכים על שחקן כזה, והם נותנים לו לטעות, ונותנים לו לשחק הרבה, ומתי שהוא הפסיק לשחק, ואז הם באמת לא הצליחו לנצח משחק. הקבוצה הזאת, השנה תהיה הרבה יותר טובה, הם החליפו בעלים, החליפו מאמן, הם הביאו לפה מאמן מאוד מוערך, ובקיצור, יש פה 9 קבוצות, וליגה מאוד חזקה. כך שזה לא שאני צריך לחפש אתגרים מקצועיים אחרים, האתגרים המקצועיים הם כאן. מצד שני, אני אשתף אותך ככה, החיים פה הם טובים,
כל מי שמגיע להשתקע כאן. ואתה לא יכול להימנע מלחשוב על אולי זה המקום הכי טוב לחיות בו, כי לטוב ולרע יש פה גם הרבה, כמו שאתה אמרת, יש פה הרבה מאוד דברים שאתה יכול להיות ביקורתי כלפיהם, או שאתה אולי לא אוהב אותם באופן אישי, אבל באופן כללי החיים פה טובים, אני חושב שזה נחשף בצורה עוד יותר קיצונית עכשיו, בתקופה שכל העולם עובר את הטלטלה הזאת, פה החיים של כולם נמשכו די כרגיל, מהרבה סיבות. ועדיין, אם אתה שואל אותי באופן אישי, דן, לכל בן אדם יש שייכות, והשייכות, אני חושב שזה מיותר לבן אדם להילחם בה, ואני חושב שהרבה אנשים בעולם חווים את הרצון הזה להיות במקום אחר, ולי יש אח שעזב את ישראל ועבר לגור בארצות הברית בשנות ה-80, ואני כילד גדלתי באיזה מין תחושה קצת פרובינציאלית, שעדיף להיות במקום אחר, ועדיף לחיות שם, ואולי עם השנים, ואולי כל מיני דברים שקורו בכלל בחיים של כולנו, אני מרגיש את השייכות שלי כן בישראל, זאת אומרת, זה הבית שלי, ואני לא רואה את עצמי שייך למקום המדהים הזה לאורך כל החיים. כמה שמדהים פה וחיים פה טוב, ואנחנו לא מרגישים איזה געגוע נורא חזק יום-יום. זה לא משהו שאתה כל יום מרגיש כמה שאתה מתגעגע לישראל ואנחנו לא, כי החיים פה ככה מלאים, ואנחנו גם לא אנשים שיותר... אני עדיין מרגיש שזה לא הבית שלי, ויש לנו כאן כמה חברים, ואת הסביבה החברתית שלנו, ויש לנו כמה חברים כמובן ישראלים, ועדיין כשאני שואל את עצמי איפה אני צריך להיות בלונגרן, אז זה לא פה. עם כל זה שאטרקטיבי מאוד לחשוב אולי ככה, אולי היה עדיף להיוולד ניו זילנדי, אבל לא נולדתי ניו זילנדי, ואני חושב שבכל זאת החוויה פה היא זמנית, ומתישהו אנחנו נמצא זמנית, ומתישהו אנחנו נמצא את עצמנו חזרה בישראל, ואנחנו ישראלים, אבל מצד שני, לדעת מתי ומה יקרה בעוד שנתיים, באמת שאי אפשר לדעת, לא בביזנס שלי, אני לא יודע לאן זה דברים ילכו, ויכול להיות גם שזה יקרה הרבה לפני כן, מכל מיני סיבות, לא יודע, מה יקרה פה בליגה, ומה יקרה לקבוצה שלי, ולכן למדתי כבר די מזמן להתרכז במה שאני עושה עכשיו, ובאיפה שאנחנו כרגע, ולראות לאן זה יוביל בהמשך. איך עברה עליכם תקופת הסגר בניו זילנד? היה סגר די משמעותי לפני כמה חודשים. איך היו תחושות? הייתה תחושה שזה הולך להיגמר, הייתה תחושה לא יודע, קולעים אתכם בבית, שלא מבינים מה עושים, או שלהפך, הייתה תחושה של אמון ושל הכל יהיה בסדר ונהיה סבלני. איך זה יתקבל אצלכם בבית? כן, כל הקורונה זה... בוא נקווה שמתישהו הכל יחזור לקדמותו, ואז יהיה חוויה מאוד מעניינת לכולנו להיזכר בה, ולנו במיוחד. אנחנו בהתחלה, בוא נגיד שתחילת סיפורי הקורונה זה איפשהו בינואר, ככה בסין, ואנחנו לא ליד סין, אבל יש המון סינים כאן באזור שלנו, יש המון טיסות מסין. התחלנו ככה לשמוע, וכל מקום בטיסות שלנו, עוד במהלך הליגה, עוד שאלו אותנו אם היינו בסין ב-14 יום האחרונים וכן הלאה, חווינו את זה ממש בהתחלה, כשזה עוד היה סיפור שאני חושב ביתר העולם לא כל כך הרגישו אותו, ומצד שני זה לא הגיע לכאן. זאת אומרת, בהתחלה הרגשנו, וואו, איזה ברי מזל הקורונה, אנחנו נעבור בלי שהיא תגיע לכאן, מאיזושהי סיבה, לא יודע למה חשבנו את זה, ואז התחילו לעלות כאן המקרים, ביחד עם התפרצויות ביתר העולם, ובאירופה, באיטליה, בספרד, וכו', ובשלב מאוד מוקדם, היו כאן משהו כמו 200 מקרים, הכניסו את כולם לסגר. אני זוכר את התקופה הזו כתקופה מאוד מטלטלת, זאת אומרת, לא ידענו מה יהיה, חשבנו שלא תהיה עבודה, ולא תהיה פרנסה, ואנחנו סגורים כרגע, והיו פחדים, ואנשים אגרו אוכל, ואני מניח שחוויתם את זה גם אתה חווית את זה באיזשהו אופן, ומצד שני, ניו זילנד זה מקום, אז קודם כל הסגר היה מאוד אגרסיבי, כמו בהרבה מקומות בעולם, אבל ניו זילנד זה מקום שיש בו את התנאים הכי טובים מהרבה מאוד מקומות בעולם לעשות כזה סגר. אנשים ממושמעים, הם מאוד מפוזרים, לכן אני לא אוהב את ההשוואות, אנשים משווים, תראו מה עשו בניו זילנד, אין שום
בסיס להשוואה בין ישראל לבין ניו זילנד להתמודדות עם קורונה, כזה סגר. אנשים ממושמעים, הם מאוד מפוזרים, לכן אני לא אוהב את ההשוואות, אנשים משווים, תראו מה עשו בניו זילנד, אין שום בסיס להשוואה בין ישראל לבין ניו זילנד להתמודדות עם קורונה, אין שום בסיס, והמהלכים שנקטו פה, זאת אומרת, אני אפילו שומע פוליטיקאים לפעמים מדברים על זה, המהלכים שנקטו פה, בלתי אפשרי לעשות אותם בישראל, אנחנו היינו בסגר מוחלט, לא יצאנו מהבית, אם אני לא טועה 6 או 7 שבועות, אנשים פה, אתה יודע, יש הרבה מקום, אין צפיפות ולא חיים ככה, אין פה בני ברק, אוקיי? אנשים לא חיים בבניינים עם 8 נפשות בבית, שזה אני חושב הופך את זה להרבה יותר קשה, ועברנו את זה באיזושהי ככה בנעימים, אנחנו גרים בבית די מרווח, יכולנו ללכת, אתה מכיר את זה שאפשר ללכת להליכות, אז אנשים הולכו לים, כי אפשר ללכת, לעשות איזושהי הליכה בים, שומרים מרחק אחד מהשני, ניו זילנד, גם כן, אי אפשר להשוות את זה לשום מדינה אחרת. אז בואו נחשוב רגע על הכדורסל, אנחנו לא יכולים לטוס לאוסטרליה ולשחק משחק ולחזור, אין כזה דבר, בעוד שביורוליג אתה רואה את כולם טסים לכל מקום ומשחקים. יש מאפיינים מאוד שונים לאזור הזה, אחרי איזשהו זמן זה הגיע ל0 מקרים, עברנו לחיות חיים רגילים לחלוטין, ואז ביום בהיר אחד, האמת היא בלילה אחד, בשעה 9 בערב, פתאום הודיעו על מסיבת עיתונאים של ראשת הממשלה, שסיפרה על 4 מקרים. עכשיו, אתה בתור ישראלי ששומע כזה דבר, זה בטח מצחיק אותך, אבל יודע על 4 מקרים שלא יודעים בדיוק מאיפה הם הגיעו, וזה באוקלנד, ומיד מיד נכנסים לבתים, יש סגר חדש רק באוקלנד אמנם, לשבועיים, זה נגמר במשהו כמו 2.5-3, ששוב, כולם באוקלנד בבית, אז אם אתה משווה את זה למקומות אחרים בעולם, זה צעדים מאוד קיצוניים, שלא בדיוק היו מתקבלים במקומות אחרים, ופה איכשהו התקבלו, והביאו שוב את ניו זילנד למצב מאוד טוב, אבל שוב, עם מדינה סגורה, שאי אפשר לצאת ולהיכנס, ואין תיירות, ורוצים לעבור את זה. יש תמיכה מוחלטת של האוכלוסייה, עכשיו זה מאוד כיף לנו להיות בכזה מקום, אבל זה מן הסתם, אי אפשר להשוות את זה לשום מקום אחר, זה לא יכול לעבוד ככה, לא באיטליה ולא בספרד ולא ביוון, וגם לא בישראל, אז זה ייחודי. בדיוק צחקו על זה שבן אדם שגר, אפילו, אתה הזכרת את אוקלנד, אבל לטובת אלה שפחות מכירים, אז באוקלנד חיים בסביבות 1.5 מיליון תושבים, ובשאר ניו זילנד עוד בערך 3.5 מיליון. כמו שדן הזכיר מקודם, ניו זילנד גדולה מישראל פי 7, פי 8, המספרים גדולים. אז מכיר מקודם, ניו זילנד גדולה מישראל פי 7, פי 8, המספרים גדולים. אז בן אדם בסגר יש לו חווה של 400 דונם, והוא פשוט הולך ומסתובב בחווה, הוא גם ככה כל היום נמצא בחווה ועובד, אז מבחינתו לא הרבה השתנה, כמובן של העירוניים זה יותר משפיע, אבל לא, אני מסכים איתך לגמרי שבישראל זה לא היה יכול לעבוד גם מבחינת השוני הדמוגרפי, כל אחד והצרכים שלו והרב תרבותיות, ובניו זילנד כן, יש איזושהי, נקרא לזה יותר הומוגניות אולי, ואולי גם פשוט התגייסות למטרה משותפת שאצלנו פחות רואים את זה, וכמובן כל הסיפור הזה שזה אי, ואז אתה פשוט נועל את הנמלים, נועל את השדות תעופה, ומחכה בסבלנות. הילדים, אשתך, זה משהו שעבר להם גם בקלות, או שאתה יודע, אתה רגיל, נקרא לזה לסדר יום מאוד מאוד עמוס, טיסות, אימונים, ישיבות, תקשורת וכו'. אבל להם זה פתאום, אתה יודע, גם ככה יש את ההתאקלמות, ונכון שאתם כבר יותר משנה בניו זילנד, אבל עדיין זה פתאום, אין חברים, ואין אין קפה בבוקר, באיזה בית קפה אם זה קורה מדי פעם. איך היו התחושות בשבילם? כי גם החברים מהבית, שאני מניח שלילדים יש לא מעט כאלו, כי מן הסתם אתם לא נמצאים 20 שנה בניו זילנד והכל התנתק, אז זה לא שעכשיו הוא יכול לדבר עם חבר בשעת בוקר, כי בישראל זה כמה שעות אחורה, וכנ"ל למשפחה וכו'. אז האם זה יצר בידוד, או נקרא לזה תחושת בדידות קצת יותר גדולה מהרגיל? אני חושב שלא, אני חושב שסגר
הסגרים שמו את כולנו באותו מצב. זאת אומרת, סגר, ההשפעות שאנשים חוו בישראל ופה הם אותו דבר. שוב אני אומר שכאן התנאים הם טובים לסגר, זאת אומרת, אם אני צריך להשוות את החיים שלי בסגר בדירה שלנו ברעננה, היה לנו יותר קשה מאשר להיות פה עם המרחבים ועם כן יכולת לצאת פעם ביום ולעשות איזשהו סדר יום שכן מערב יציאה שאתה לא מרגיש ממש קלו, אבל הבידוד מהעולם וזה שאין חברים וזה שלומדים למידה מרחוק וכן הלאה, זה שם את כולנו פחות או יותר באותו מצב. אחר כך היה סגר שני, בכמה ימים הראשונים זה היה נחמד, יש משהו בסופו של דבר חביב, ופתאום שנכפה עליך מן חופש כזה, שאתה נשאר בבית, אבל אחרי כמה ימים, כמו כולם, כולנו משתוקקים שהעולם יחזור לנורמליות, ופה אתה די מרגיש את זה, כי שוב, ביום יום, כמו שאמרתי לך לפני 3 שבועות, הייתי במשחק רוגבי עם 50,000 איש, זאת אומרת, פה באי, החיים נורמליים, וכרגע רק מה שחסר זה שנחזור לשחק כדורסל, ואפשר יהיה להכניס 8,000-9,000 איש לאולם כדורסל לראות משחק, זה יהיה החותמת על זה שהכל חוזר לשגרה. מקווה גם באמת שיוכלו לבוא לבקר אתכם, ושתוכלו לעשות חופשות קטנות, וכמובן שתוכלו לחזור לעבודה וכו'. דן, אני רוצה להודות לך. לא מובן מאליו לבוא ככה ולפנות את הזמן בשעה כזאת שאפשר להיות עם עוד ערב עם המשפחה, ובמקום זה לבוא וקצת לדבר לאנשים בישראל. אז רוב תודות, גם ממני וגם מקבוצת המטיילים שלי, ומכל האנשים שככה חיים ונושמים את הפסיפיק, וכמובן גם מאוהדי הכדורסל שמאוד מחכים לפרק הזה. שיהיה בהצלחה בניו זילנד ברייקרס, מקווה שנחזור לשגרה, מקווה שלי יצא לבוא ולראות משחק בפעם הבאה שאני אהיה בניו זילנד. תקווה שגם אתה עדיין תהיה המאמן, אני מאמין שאתה תהיה המאמן, וזהו, אז המון תודה. תודה לך, אני אמרתי לך שהתחלתי רק כמה עמודים מהספר שלך, אז אני אקרא אותו לאט לאט, באווירה המתאימה, מחכה שתבוא לבקר, וכשנעשה איזה טיול רציני, אז אני אדבר איתך ותעזור לי לתכנן אותו. אני אקח אותך לטייל ואתה תעשה לי אימון, שאולי הפוטנציאל שהיה בגיל 17, אולי משהו יתממש. ברטרים, כבר אתה סוגר ברטרים. ראית מה זה? זה ביזנס מיינד עד הסוף. על הכיפק. יופי, תודה. זה היה עוד פרק של פסיפיקאסט, והיה לנו פה חתיכת פרק מיוחד. תודה רבה לדן. אנחנו נתראה בפרקים הבאים, אתם יכולים לעקוב אחרינו גם בפייסבוק, גם באתר אינטרנט, להירשם לרשימת התפוצה ולקבל עדכונים כשכל פרק יוצא. נראה בפעם הבאה.